תאר לך מישהו שונא אותך, מתנכל, מציק, ממש יורד לחייך. ובמשך שנים אתה מנסה להתגונן, לשכנע, להסביר, אבל ללא הצלחה. ואז ביום בהיר אחד, פונה אליך אלוקים, בכבודו ובעצמו, ואומר לך, אתה צודק, ואני הולך לעשות לזה סוף. אני הולך להשמיד את כל מי שמתנכל לך. איך היית מגיב? לא היית שמח? אברהם אבינו עמד בסיטואציה כזו בדיוק. הוא הקדיש את חייו לעשיית חסד והכנסת אורחים, אבל לא רחוק ממנו, גרו אנשי סדום ועמורה, שהם התנגדו בכל כוחם לפעילות הזו. הם חרטו על דגלם את שנאת הזר והאחר, ואפילו חוקקו חוקים נגד הכנסת אורחים. במשך שנים, אברהם נאבק מולם על דעת הקהל. ואז ביום אחד, מודיע אלוקים לאברהם, אני הולך להשמיד את האויבים שלך, להפוך את סדום. וכך ידע כל העולם שבוויכוח ביניכם אתה צודק. אבל אברהם לא מתבלבל. חלילה לך הוא זועק בעבורם. להעמיד צדיק עם רשע, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. הבנתם? זה היה מבחן לאברהם, לראות איך הוא יגיב. האם הוא ישמח לאדם, או ינסה להציל אותם. הוא אמנם לא הצליח להציל את סדום, אבל לפחות הוא ניסה. כמעט כל ויכוח יורד לפסים אישיים. אברהם שמר על המחלוקת שלו עם אנשי סדום במישור העקרוני-אידיאולוגי. הוא לא שכח לרגע על מה הוא נלחם, על אהבת האדם והסיוע לחלש. אז לא, זה לא אישי.